מוזיאון וארכיב יהדות מרוקו לתרבות חיה מתכוון לקרב גורמים שונים שיהדות מרוקו קרובה לליבם. בסרטון זה מרק אליאני נפגש עם הרב דוקטור משה אמר לדון באפשרות של שיתוף פעולה. הרב דוקטור משה אמר מרצה באוניברסיטת בר אילן בתחומים הקשורים ליהדות מרוקו. מעבר לזה, הוא מנהל את מכון אורות המגרב שמתמקד באיתור כתבי יד של יהודי מרוקו, עריכתם והוצאתם לאור. הרב אמר, מה אתה עושה בכתבי היד שמגיעים לידיך? אני מתרגם את זה גם מהם. לא, אני מביא את הערבית, זה שחשוב, אין ההיסטורית, הערבית עצמה. כן. אני קורא לשון. ותרגם. וליד זה אתה... או ליד זה באותיות קטנות, או הערה למטה, התרגום המילולי. ובנוסף לכך, נותנים על כל סב, על כל חבר, מחקר על התקופה, מתי הוא חי, מה הוא עשה, מה אפיין אותו, מה כתב, מה חידש. זאת אומרת, גם מבוא היסטורי וגם מבוא של תוכן בספר. עכשיו... וכמה בערך עשית עד עכשיו? עד עכשיו בערך 60 ספרים. מתקופות שונות? החל מהמאה ה-15 עד המאה ה-20. יש לנו כמעט כל הספרים שנתפסו במרוקו, כל הספרים שנתפסו על כשנקטפו חכמי מרוקו והם נתפסו. תפסו ליבורנו, בודפשט, ליבורנו, ונציה, הכל יש לנו. בנוסף לכך יש לנו מאות צילומים של כתבי יד. בסוג הזה יש לנו מאות. אני מה שצילמתי הפעם האחרונה שהייתי במרוקו, לא הספקתי המון, אבל גם כן צילמתי. אני ארכיב שכזה מנקה. הקדימות של הספרים, זאת אומרת, כמובן, אם היה שיקולי, אז דעתי אומר, בעיקר מתעסק בתקופה גדולה, שיש מעט חומר. מאחר של אין כסף, אז אני בא המשפעה ומוכנה לתרום להוצאת הכתביית של האבא שלה, הסבא שלה או האחד, אז זה מקבל זכות קדימה. וכך נניח, משפעת מונסונגו, רצינו כמעט 7 ספרים, 8 בדרך. הם מומנים 50% מכל ספר. 50 הנוספים, חלק הם מקבלים הקצרה במשרד החינוך. מקבלים הקצרה שנתית. קצת מכירת ספרים. תורמים יש לך? אני לא, לא בא לי לזה. האם עשית איזשהו קטלוג קטן ששולחים לבתי כנסת? זהו, בתי כנסת. של הקטלוג לא יוצא מזה כלום. אם אתה הולך בעצמך והם... כי אני עומד... זה יש לי. אבל אני לא בנו. אתה לא עושה את זה. לא עושה את זה. עכשיו, המשפחה לא עוזרת, המשפחה בעיקר. יש לנו גם שני בתי מדרש. כלומר, שני בתי מדרש שלומדים יהדות, מגמה להכנה לרבנות, ומנסים להחדיר להם את החשיבה הספרדית המאוד. אחד בירושלים, שניים בירושלים ואחד בירושלים. זה עולה הרבה כסף. כשאתה אומר שיש לנו שני בתי מדרש, מי זה אנחנו? המכון. המכון שלך. המכון שזה עמותה. כן, המכון עמותה, כי אם אתה לא עמותה, אתה מקבל שקל. כן. שאתם שאלו את מלכת מלכת. ברור, ברור. אבל מי זה אנחנו, זה המשפחה, אני מגייס כסף למשפחה. אני לא מגייס כסף למשפחה. בתי מדרש המשפחה ממנו. הוא גיסי שהוא נותן לנו כמעט כל חודש 30,000 שקל. יש לי בסביבות 350 מטר מרובע שזה יהיה המוזיאון, ועוד קרוב ל-300 מטר מרובע מחולק ל-4 חלקים. חלק אחד זה ארכיב, חלק אחד זה גלריה, חלק ושתי יחידות דיור לאורחים, לאומן אורח ומרצה אורח, שזה יהיה הכל הקמפוס של המוזיאון. עכשיו, אז אני מעריך שבשביל הארכיב עצמו, שאני רוצה לשים שם גם ספרים וגם תחל. כמה אתה חושב צריך בשביל הארכיב? אתה רואה פה איך אנחנו נמצאים? כן. וזה לא כל החומר. אבל פה זה קטן. תקשיב, יש לנו כמו זה עוד 4. מבחינת חומר.
שטח גם כן, רק לא כאן, היינו במקום אחר, וקיבלנו את המקום הזה להתרווח, בינתיים שם מלא ופה מלא. אז מה שאתה אומר לי שבאופן עקרוני, אם אני נותן לך מקום של נניח 200 מטר מרובע, אפשר למלא את זה? יכול למלא אותך אלף יותר. אפילו יותר. לאלף. עדיף שאני בבניין השני, אני אקדיש אותו כולו להרחיב, לא לחלק אותו. לא לחלק אותו. כי אם אתה מדבר על ספרייה והרחיב, זה... לחלק אותו ולהשתמש בו לפעילות של הרצאות וכנסים. כן, יכול להיות אולם, ואולם ששם יש גם כספרייה. כמובן שהאבנות יהיו סגורים, שלא תהיה בעיה. והארכיב, כתביעה וזה יהיו באולם סגור. אז באופן עקרוני אפשר לרכז את הארכיב במקום אחד. אני אשנה את התוכנית שלי מבחינת החלוקה. דבר שני שהייתי רוצה לעשות זה קטלוג קטן. אנו עובדים עליו, קטלוג בצורה גרפיקה, עם גרפיקה ותמונות וצבע. אפשר לראות משהו? קטלוג, אני פחות יותר מדברים על כל המטרות של העמותה. אז בואו נסכים על הדרך. אני מתכוון לתת המשך לזה, כי העיקרון שלי הוא יותר לאחד ולשתף פעולה עם כל מי שרוצה לשתף פעולה. יש מקום לשתף פעולה, יש מקום שכל אחד לחוד, ויש הרבה מה לעשות. זה לא ים שלה. אנחנו מבינים אחד את השני בנושא הזה. מה שחשוב זה לתת אור חדש על כל מה שאנחנו עושים. ההתמקדות שלי הייתה על ליצור את הקשרים שיתנו חוזק למוזיאון ולארכיב. אז לדבר איתך, לדבר עם ברית יוצאי מרוקו, עם אשר כנפו שיש לו פרסום שנקרא ברית, שהפרסום הזה יהיה הפרסום של המוזיאון. Well, we came to meet Dr. Rabbi Amar today in Lod. He has a non-profit organization named Orot Yahadut Maghreb. It's a center of research on Moroccan Jewry. I was expecting to find a very small institute with very few books, but it turned out that they have a huge amount of documentation, some of it original documentation, some of it is a copy, facsimilia, and a lot of printed books. Some of the printed books are books that were printed in Morocco, but many were printed in Livorno, Budapest, Vienna, Krakow, in places where Moroccan Jewry had connections to religious centers that assisted them in printing books. The Rabbi Dr. Amar expressed the willingness to collaborate with the Jewish Moroccan museum at Moshav Sdot Micha. So we will dedicate one section to the archive. So the archive of Rabbi Dr. Amar will be centered in our museum. And we'll help him in the distribution and marketing and organizing a series of lectures and possibly fundraising. He's doing an excellent job. He already published 60 books, 60 manuscripts. Each manuscript consists of not only the text of the book, but also a biography of the writer. Most of the books are focusing on religious issues. It's interpretation of the Bible and related matters. But he also touches other publications depending on funding availability. So we have to find a way to assist this institute in continuing the good work that they are doing, and hopefully we'll find a couple of sponsors that will adopt this center and integrate it in our museum.